לכם, אנחנו בערוץ כנסת מזמינים אתכם למסע בנבחי הדמוקרטיה והאזרחות. בכל תוכנית ניפגש עם אישים, אירועים ומושגים שונים בחברה הישראלית, וגם נלמד על אותם נושאים עם אורחים שהגיעו לכאן לאולפן. תישארו איתנו, אנחנו מתחילים. אדמונד דה רוטשילד, הנדיב הידוע, נחשב לאבי היישוב היהודי המתחדש בארץ ישראל בימי העלייה הראשונה. בשנות ה-80 של המאה ה-19 הבשילה בקרבו ההכרה שפתרון הבעיה היהודית נמצא בעלייה לארץ ישראל ובחידוש היישוב היהודי, וכך החלה פעולתו למען המושבות הצעירות בארץ ישראל. כאשר הן נקלעו למשבר הכלכלי חמור שאיים על המשך קיומן, נטל חסות כלכלית עליהן בין המושבות ראשון לציון, ראש פינה, זיכרון יעקב, יסוד המעלה ופתח תקווה. רוטשילד הקים מושבות חדשות וסייע למושבות קיימות על ידי מתן מענקים ועל ידי בניית משק חקלאי מתקדם. בזכות תרומתו זו זכה לכינוי הנדיב הידוע. רוטשילד נולד בפריז והיה הבן השלישי במשפחה. בניגוד לשני אחיו, הוא לא נטה לכיוון עסקי הבנקאות המשפחתיים. הוא נמשך לעולם הרוח והאומנות. הברון הפך לציוני נלהב, אך בינו לבין הרצל התגלה ויכוח עקרוני. הרצל, אבי הציונות המדינית, שאף לכונן יסודות דיפלומטיים ומדינים ליישוב היהודי בארץ ישראל, ובראש ובראשונה, השגת צ'רטר מאחת המעצמות. לעומתו, הברון השתייך לאסכולת הציונות המעשית, אשר דגלה בגביית עובדות בשטח. והושקיע בגביעתן ביד רחבה. השבוע ב-27 באוקטובר צוין התאריך בו העביר הברון דה רוטשילד את התרומה הראשונה לראשון לציון. ועל כן, כדי להבין יותר על האיש, על העשייה והמורשת של הברון דה רוטשילד, הזמנו לכאן את אלי בוך, מנהל הפילנטרופיה של קרן רוטשילד. שלום לך, אדוני. שלום, שלום. אז אפשר לצריך לומר, קרן אדמונד דה רוטשילד. קרן אדמונד דה רוטשילד. נכון. אז בוא תספר לנו מה שאני לא דיברתי בפתיח, לא סיפרתי על הברון רוטשילד. תאמר לי אתה, בכמה מילים? תראה, הברון זה, אני חושב שלא רק בהיסטוריה שלנו, בכלל, יש מעט אנשים שהשפיעו כל כך משמעותית על הקמה בסופו של דבר של מדינה. אומר עליו בן גוריון שלאורך כל 2000 שנות גלות לא היה אדם מסוגו, ואני חושב שמה שהיה מיוחד בו, כמה דברים, אבל מעבר אתה יודע, התאהבות שלו ברעיון וציונות וכן הלאה, הוא היה, היו לו שני דברים מרכזיים. אחד, זה יכול להסתכל רחוק קדימה. אתה יודע, לקחת חבר'ה שנמצאים, הוא השקיע בחלוצים צעירים שלא היה להם כלום. והם צריכים בער והם צריכים מים. להקים יקב, הוא הקים הרי, הם הקימו יקב. כן. דבר שלוקח שנים, ועד שתראה את הפירות, והיכולת בכלל, במקום להתעסק רק בכאן ועכשיו, החבר'ה רעבים ללחם, לא. הם יבנו תשתיות שיעזרו לעוד 20 ו-30 שנה. אז יש תפיסה ארוכת טווח. והדבר השני זה יזמות. האדם כל הזמן חיפש משהו חדש. אומרים שהוא היה מגיע לארץ, הוא היה מביא זרעים בכיס, כדי לבדוק איזשהו משהו חדש, איזשהו ניסוי חדש, וחלק מהדברים גם נכשלו, ורובם הצליחו ויצרו בסוף את התשתיות, שעליהם בסופו של דבר קמה מדינה. מה מביא אדם לתרום און לא קטן? למדינה, אוקיי, אומנם הוא יהודי, אבל מדינה רחוקה ממנו, בכלל גר בפריז. מה מביא את אדמונד לעשות את הדבר? אתה יודע, אחד הדברים, הוא לא כתב המון, אז קשה לדעת מה המוטיבציות הפנימיות. אבל אחד הדברים שהוא אמר לאורך, אז זה התחיל בזה שבאמת מדובר בחלוצים צעירים, שמנסים לייצר כאן משהו חדש לגמרי. הגיעו עם עוני ולא היה כלום. והוא אמר פעם, אני לא באתי לעזור לכם בניסוח שלו, בשביל להציל אתכם, כי הייתם עניים מרודים. אני באתי כי הבנתי שאתם מגשימים חלום. הבנתי שאתם, זאת אומרת, הוא ראה בזה הרבה יותר השקעה, מאשר איזושהי רווחה מיידית לעזור להם. זאת אומרת, ההסתכלות שלו הייתה באמת רחוקה, של איך אנחנו בונים פה איזושהי תשתית, והזיק בעיניים של החלוצים, אומרים שכשהם מגיעים אליו פעם ראשונה, אז הניצוץ הזה, זה מה שמדליק אותו, כי הוא מבין את הפוטנציאל פה לטווח הארוך ואת המעשה הענק הזה, כשאנחנו מדברים על תקופה שעוד אין פה כלום. יש פה כמה יישובים, רוב היהודים, אגב, המון פילנטרופים היו כמותו, הוא לא היה העשיר היהודי העשיר היחיד זה בעולם. זה אמר, הוא נבלט. אבל הוא, כי הוא, רבים מהם לא השקיעו פה בכלל.
כי אף אחד לא ראה את הדבר הקטן הזה פה בארץ ישראל, שמדובר בהתחלה באלפים בודדים של אנשים, עשרות בהתחלה, אם אתה מסתכל על הבילויים, זה לא שמו שם את הפוקוס. היה יהודים בכל העולם, וצרות וצרכים בכל העולם, ותרומות. הוא הבין את ההסתכלות הארוכת טווח של מה שקורה פה, אני חושב, וזה מה שתפס אותו. היום אנחנו יכולים לראות פילנטרופיה מסוג כזה? זה מעניין, כי פילנטרופיה, אני חושב שהיום, רק היום, הפילנטרופיה הולכת ונעשית דומה לסוג הפילנטרופיה שלו. למה? לאורך שנים היה מה שנקרא, וגם בתקופתו, פילנטרופיה מסורתית. אני נותן צ'ק, והמטרה שלי היא להעביר את הכסף, לראות שהכסף הגיע ליהודו, ובזה אני תורם וזה מצוין. היום הפילנטרופיה, בדומה למה שהוא עשה אז, היא הרבה יותר מעורבת. אנחנו קוראים לזה פילנטרופיה אסטרטגית. היא באה להגשים מטרה. אנחנו היום כקרן, יש לנו מטרות, יש דברים שאנחנו רוצים להשיג, משתמשים בכסף, אבל זה מעבר לתת את הצ'ק. זה המעורבות, ובמקרה שלו, הוא היה יושב גם בגיל 80 על מפות, כדי לראות, אתה יודע, זאת אומרת, המעורבות המאוד גבוהה שלו, היא מאוד דומה דווקא לפילנטרופיה היום. במידה מסוימת, הוא הקדים את זמנו. איך הם מעורבים היום? אז היום הפילנטרופיה, אנחנו למשל, הקרן, יש את הכסף שאנחנו מעבירים לפרויקטים, אבל אנחנו בונים אסטרטגיה לפי תחום מסוים. אז אם אנחנו רוצים, אנחנו חלק מהפיתוח של המיזם. אם אנחנו רואים למשל שיש צורך כרגע בתחום שאנחנו מתעסקים בו היום, אני אגיע לזה אולי אחר כך, התמחויות כדי לחבר בין השכלה גבוהה לתעסוקה. אז הרעיון הזה יכול להיוולד בתוך הקרן, אנחנו נתחבר לאיזשהו ארגון, נבנה ביחד, נהיה מעורבים בפיתוח, אחר כך נשב גם בבורד, בדברים האסטרטגיים. אנחנו לא מבצעים את הפרויקטים, יש ארגונים, יש עמותות, יש גופים שמבצעים, אבל המעורבות שלנו היא לאורך כל הדרך. אנחנו נלך ונרתום שותפים נוספים למהלך. זאת אומרת, ההסתכלות שלנו, אנחנו מנסים להשיג את המטרות, ולא רק להעביר כסף. אנחנו חלק מכל התהליך. ואיך אתם בקרן היום מממשים את המורשת של אדמונד דה רוטשילד? אז קודם כל, אני חושב שהדבר המיוחד, בסופו של דבר, הוא השקיע בחלוצים של סוף המאה ה-19. שלא היה להם הרבה, והיה להם איזשהו חזון, לא היה להם את הכלים, לא היה להם את הידע המקצועי, לא היה להם שום מושג בחקלאות, והוא הביא לפה אנשי מקצוע וכן הלאה. אנחנו משקיעים בחלוצים של המאה ה-21. מי אלה החלוצים של המאה ה-21? אז החלוצים של המאה ה-21, זה בהרבה מקרים צעירים, סטודנטים. אנחנו עובדים בתוך עולם ההשכלה הגבוהה, סטודנטים, זה גם יכול להיות דוקטורנטים, זה יכול להיות סטודנטים בתואר ראשון, אבל סטודנטים שרוצים להשפיע חברתית על איך נראית החברה הישראלית, וההסתכלות שלנו היום יש סטודנטים שמגיעים מכל חברי החברה, כל חלקי החברה הישראלית, דתיים וחילוניים וערבים ויהודים, שפועלים ביחד כדי להקים ולבנות יוזמות חברתיות שיסייעו לצמצם פערים בחברה הישראלית, שיסייעו לקדם אוכלוסיות חלשות יותר בחברה הישראלית. זאת אומרת, ההסתכלות שלנו היום, אלה היום החלוצים. חלקם עושים את זה דרך העולם העסקי, חלקם עושים את זה דרך הרשויות המקומיות ודרך הפעילות הציבורית, וחלקם עושים את זה דרך העולם החברתי והקמה של עמותות ויוזמות. אבל ההסתכלות שלנו היא אנחנו משקיעים בחבר'ה האלה, והם בעצם אלה שבסופו של דבר מייצרים את השינוי. ומפיצים את המורשת שלו. נכון, ובסופו של דבר מפיצים את המורשת שלו, את הערכים האלה, הערכים של, כשאמרתי קודם, הסתכלות ארוכת טווח, היכולת לבנות תשתיות. אנחנו לא פועלים על פרויקטים של שנתיים, שלוש. אנחנו מנסים להסתכל 10 שנים קדימה. אנחנו מסתכלים על הערכים שלו של יזמות. אז תדבר על פרויקטים. בוא תספר לנו על איזה פרויקט אחד שאתם עובדים עליו. אז למשל, התחלתי לדבר על הנושא של התמחויות. אז אני אקח את הנושא הזה, שאנחנו כבר כמה שנים מזהים שיש בעיה בחיבור שבין השכלה גבוהה לתעסוקה. הנגשנו את ההשכלה הגבוהה בישראל, דרך אגב, הרבה צעירים, גם מאוכלוסיות שונות, מצליחים להגיע לאקדמיה, אבל לא מצליחים לתרגם את זה לתעסוקה אחר כך. הכנסנו את הנושא של התמחות, אינטרנשיפ, שאתה מתנסה תוך כדי הלימודים, ועבדנו עם מותת הלומה כמה שנים על תוכנית התמחות. עכשיו הדבר הזה התרחב, המדינה הצטרפה בעצם, עשינו איזשהו מיזם משותף כבר עם המדינה, להרחיב את זה, כשבעצם אתה מודד שאם עשית התמחות תוך כדי הלימודים, הסיכוי שלך אחרי זה לקבל תעסוקה בתחום שאתה למדת, גדל ב-31%. אז זאת דוגמה של איזשהו פה יוזמה שהתחילה, והיום היא, אתה יודע, היא מתרחבת והופכת למשהו שהוא יחד עם המדינה ומהלך גדול. אבל יש מגוון רחב של יוזמות שאנחנו מסתכלים בתחומים האלה. תחום של מנהיגות, למשל. יש לנו תוכניות שמתחברות שוב לרעיון הזה של היזמות. יש שגרירי רוטשילד, שזה חבר'ה צעירים שמגיעים מחלקים שונים של החברה הישראלית, ופועלים ביחד ומנסים, או פועלים בתוך עמותות וארגונים חברתיים בנושאים שלנו, או פועלים כדי להקים
מיזמים שונים. זאת אומרת, הם אלה שכבר מקימים, מזהים את הצורך, לא אני עכשיו יושב... השגרירים, כן, הסטודנטים. הסטודנטים, הם מזהים את הצורך בקהילה שלהם, והם מקימים כבר את, את המיזם. זאת אומרת, אנחנו עוזרים בהכשרה, אנחנו עוזרים בכל, בכל התהליך מסביב, שבמקרה הזה זה דומה לברון, שידע לתת את המשאבים, ידע לתת את ההשקעה, את העזרה המקצועית, אבל בסופו של דבר, אנשים בשטח יודעים הכי טוב. בוא נחזור לדבר על הברון, על השושלת, שושלת רוטשילד, איך הם שומרים על קשר איתכם? אז ככה, היום, בעצם מי שהקים את הקרן שלנו, יש בארץ שתי קרנות רוטשילד, יד הנדיב, שאגב גם משפחת רוטשילד הקימה את הכנסת, שאנחנו, את המשכן. אז בוא תתן, בוא, התחלת לדבר על זה, אז בוא תמשיך לדבר על זה. אז אני אומר, אז בעצם המשפחה הזו, אני חושב שאולי היחידה שכבר במשך קרוב ל-140 שנה, תורמת באופן קבוע ומתמשך לחברה הישראלית. יש היום שתי קרנות, אחת באמת, הזכרתי יד הנדיב, והכנסת, בית המשפטים. וקרן אדמונד דה רוטשילד, שהיא קרן שהקים הנכד של הנדיב, ומי שעומד בראשה היום זה הנין, בנג'מין דה רוטשילד, ואשתו הברונית אריאן דה רוטשילד. הם אלה שהיום עומדים בראש הקרן. מאוד, מאוד מעורבים. הם נמצאים בעצם גם הברונית, גם בכל תהליך קבלת ההחלטות, בפרויקטים שלנו, יש לנו תוכנית של דוקטורנטיות, רק שבוע שעבר חגגנו עשור לתוכנית שלוקחת נשים, דוקטורנטיות מצטיינות ושמרקיעות לשחקים, מה שנקרא, גם מכל החלקים של החברה הישראלית. אז זה היה רק שבוע שעבר. הם מאוד מעורבים גם היום באסטרטגיה, בערכים. של חברה ישראלית. זה הפך להיות למעשה ממורשת של אדם אחד, של אדמונד רוטשילד, למעשה למורשת של משפחה ששושלת שלמה. כולם נדבקו בחיידה כזה. לגמרי, לגמרי. וזה עובר מדור לדור, ואתה שומע אותם מדברים על האחריות שיש להם להעביר את הדבר הזה לדור הבא. יש פה משהו עמוק. איך המושבות, הזכרתי בהתחלת המושבות, כמו ראש פינה, יסוד המעלה, ראשון לציון, האם הן שומרות על קשר עם השושלת? הן מרגישות איזו מחויבות לדבר הזה? תשמע, כן, כן, ואנחנו מדי פעם היה איזשהו אירועים שאנחנו בקשר גם עם הרשויות המקומיות, אבל ההשפעה שלו היא על כל כך הרבה, למעלה מ-40 יישובים. שהוקמו בסופו של דבר, יש את הראשונים, כמובן, שהכי מוכרים, אבל שהוקמו אחרי זה דרך איקה ודרך פיקה, שהכל היה בבעלותו. כך שכמות היישובים היא אדירה, הם תרמו 500,000 דונם אדמה, שהייתה עדיין בבעלות של המשפחה דרך פיקה, אחרי שקמה המדינה. וזה כבר, הצאצאים שלו תרמו את התרומה האדירה של האדמות, שזה כמעט, יודע, המון יישובים, כל היישובים הוותיקים כמעט, בארץ. אז נשמר הקשר הזה, גם עם היישובים, באיזשהו אופן היום אנחנו מעורבים בתוכנית שנקראת צוערים לשלטון המקומי, שאנחנו עושים את ההכשרה, אפרופו חלוצים צעירים, לחבר'ה צעירים שהולכים ונכנסים לתפקידים בתוך הרשויות המקומיות, או לתפקידים משמעותיים, אסטרטגיים בתוך הרשויות המקומיות. במידה מסוים, אתה מסתכל אז על הקמה של היישובים, אז זה החלוציות שלנו. שאלה לסיום, ותענינו בקצרה, כי הזמן דוחק בנו. היום הוא בנה יישובים ותרם ליישובים ונתן אדמות חקלאיות. אתם מנסים להקים יישובים חדשים? לא. ההסתכלות שלנו היום היא לאו דווקא על יישובים. הוא ראה את מה שהיה חשוב אז. והציונות אז הייתה בסופו של דבר להקים מדינה. הקמנו מדינה, ואני חושב שיש לנו אתגרים אדירים לציונות קדימה, והרבה מהאתגרים האלה הם בחיבור שבין האוכלוסיות השונות, הם בפערים החברתיים. זאת אומרת, כל דור מסתכל על האתגרים שלו. גם בהקמה של הקרן לפני 60 שנה, ההסתכלות הייתה על השכלה גבוהה, ואנחנו פועלים בתוך השכלה גבוהה ומשתמשים בה כמנוף לאתגרים העכשוויים של החברה. אלי בוך, מנהל הפילנטרופיה בקרן אדמונד רוטשילד. תודה רבה. תודה רבה. גולדה מאיר נולדה בקייב שבאוקראינה בשנת 1898 בשם גולדה מבוביץ'. בילדותה היגרה עם משפחתה לארצות הברית, היא התחנכה במילווקי וקיבלה שם תעודת הוראה. בשנת 1915 כנערה הצטרפה לפועלי ציון. בשנת 1921 עלתה ארצה עם בעלה מוריס מאירסון, ובני הזוג הצטרפו לקיבוץ מרחביה. 3 שנים מאוחר יותר, עזבו את הקיבוץ ומאיר החלה את פעילותה הפוליטית והחברתית במסגרת ההסתדרות הכללית. בשנת 1928 נבחרה למזכירת מועצת הפועלות
ובשנים 1932 עד 1934 שהתה בארצות הברית בשליחות הארגון. בשובה ארצה נבחרה למזכירת הוועד הפועל של ההסתדרות. בשנת 1940 מילא את מקומו של דוב עוז בראש המחלקה המדינית של ההסתדרות, ובתקופת מלחמת העולם השנייה טיווחה בין הנהגת היישוב לנציגי המנדט הבריטי. במקביל לעבודתה בהסתדרות, הייתה פעילה במפאי, ומעורבת במאבק הפוליטי למען העלייה, למען ההגנה העצמית ולמען העצמאות. ב-29 ביוני 1946, לאחר שעצרו הבריטים את משה שרת בשבת השחורה, מילא את מקומו בראש המחלקה המדינית של הסוכנות היהודית. בתפקיד זה כיהנה עד להקמת המדינה, מדינת ישראל, במאי 1948. עוד קודם לכן, בינואר 1948, נסע לארצות הברית כדי לגייס את תמיכתם של יהודי ארצות הברית במאבק להקמת המדינה. ב-10 במאי 1948, 4 ימים לפני הכרזת הקמת המדינה, נפגשה בחשאי עם עבדאללה מלך ירדן, במטרה להגיע עמו להסכם בנושא חלוקת הארץ ולמנוע בכך את השתתפות הליגיון הירדני במלחמת העצמאות. בתחילת 1948 מינה אותה דוד בן גוריון לחברת מועצת המדינה הזמנית. עם קום המדינה נתמנתה לצירת ישראל במוסקבה. תפקיד זה מילא עד אפריל 1949, נוכחותה בבית הכנסת הגדול במוסקבה בימים הנוראים בספטמבר-אוקטובר 1948 עוררה התרגשות גדולה בקרב היהודים ברוסיה. לאחר הבחירות לכנסת הראשונה ב-14 בפברואר 1949, שבמסגרתה נבחרה ברשימת מפאי, נתמנתה לשרת העבודה והביטוח הלאומי. במסגרת תפקידה זה יזמה בנייה נרחבת של שיכוני עולים והייתה אחראית להעסקת עולים חדשים בעבודות ציבוריות יזומות. בשנת 1956, לאחר התפטרותו של משה שרת מתפקיד שר החוץ, נתמנתה גולדה לשרת החוץ והברתה את שמה ממאירסון למאיר. בתפקיד שרת החוץ כיהנה עד שנת 1965. היא הובילה מדיניות של תמיכה במדיניות העצמאיות החדשות באפריקה ושל שיתוף פעולה עימן. וכן פעולה לחיזוק היחסים בין ישראל לארצות הברית. לאחר הבחירות לכנסת השישית בשנת 1965, נבחרה למזכירה הכללית של מפאי. במסגרת התפקיד פעלה לאיחוד מפאי, אחדות העבודה, פועלי ציון ורפי למפלגה אחת. בשנת 1968, עם הקמת מפלגת העבודה הישראלית, הפכה למזכירה הכללית הראשונה של המפלגה החדשה. לאחר מותו של לוי אשכול בפברואר 69, ולמרות בריאותה הלקויה, נבחרה לראשות הממשלה ועמדה בראש ממשלת הליכוד הלאומי, ממשלת האחדות, שהקים אשכול. בבחירות לכנסת השביעית הובילה את המערך לניצחון מרשים של 56 מנדטים, ושוב הקימה ממשלת ליכוד לאומי. בתקופת כהונתה כראש הממשלה, ואף שלישראל לא היו יחסים דיפלומטיים עם ברית המועצות, הייתה פעילה במאבק שהצליח בחלקו לפתיחת שערי ברית המועצות לעליית יהודים לישראל. גולדה מאיר לא הפגינה אהדה לתנועת המחאה החברתית הפנתרים השחורים, שהפגינה נגד אפליית אזרחים ממוצא מזרחי. ולא קיבלה את טענותיהם על אפליה וקיפוח. ניתן כי כישלונה בהבנת המצוקה של חלק זה באוכלוסייה הביא להיחלשות מפלגת העבודה בשנים שלאחר מכן. אתם אוכל! אז אנחנו עובדים שם בלילה! לא מספיקים את הכל! מה זה? איזה כלכלה זה? אז זה עוד מעט נורא בפער הזה! לא רק היום, לא רק הילדים שלנו שהם צברים, בני צברים! חברי היקר, הם אינם בחורים נחמדים. מלחמת יום הכיפורים שהפתיע את מדינת ישראל ואת הנהגתה של גולדה, סימנה את ראשית סיום שלטון מפלגת העבודה בכלל ואת סיום הקריירה הפוליטית של גולדה מאיר בפרט. אמנם מפלגת העבודה לא הובסה בבחירות לכנסת השמינית, שהתקיימו ב-31 בדצמבר 1973, ומאיר הצליחה להקים ממשלה עם המפד"ל ועם המפלגה הליברלית העצמאית. החודש לאחר אישור הממשלה בכנסת, היא התפטרה מראשות הממשלה. היום, בסמוך לשעה 2 אחרי הצהריים, פתחו צבאות מצרים וסוריה בהתקפה נגד ישראל. President Assad, King Hussein, and all the others must have the courage. Why do they have so much courage to send their men to war? אולי מישהו היה רוצה לשאול איזו שאלה?
או לומר משהו. או לתת תשובות. אני מוכנה לקבל תשובות. מה אתם רוצים? אל תשאל. הרקע להתפטרותה היה דוח הביניים של ועדת החקירה בראשות השופט אגרנט, בנושא פריצת מלחמת יום הכיפורים. אף שבדוח הואשם הצבא באי מוכנות למלחמה, הורגש בציבור חוסר שביעות רצון גדל והולך גם מהדרג המדיני. ב-11 באפריל 1974 התפטרה מאיר מראשות הממשלה וב-10 ביוני התפטרה מהכנסת. באותו חודש, ביוני 1974, הקים יצחק רבין את ממשלתו. בשנת 1975 קיבלה מאיר את פרס ישראל על שירות מיוחד למדינה ולחברה. היא זכתה להערכה רבה בישראל ובעולם בשל אישיותה ומנהיגותה. ב-8 בדצמבר 1978 הלכה לעולמה. בצוואתה ביקשה שלא ינסו הספדים בהלווייתה ושלא ייקראו אתרים על שמה. הדור שזכה להגשים את חזון הדורות, הדור שזכה לכונן את המדינה העברית, מוכרח להיות חדור האחריות הגדולה הרובצת עליו. האחריות להגשמת כל הטוב והנעלה שראו יהודים באותה מדינה שלה ציפו. הגשמת כל הטוב והנעלה מבחינתה של גולדה באה לידי ביטוי בכך שמדינת ישראל תפרוס רשת של ביטחון סוציאלי שתגן תמיד על החלשים ביותר בתוכה. מילה כמעט מעדות אישית על גולדה מאיר. אני זוכר לא פעם את אבא שלי, זכרונו לברכה, אומר ככה בבית, בהתרשמות עצומה, איך היא הייתה מסוגלת לעמוד כנגד האמריקאים בתקופות משבר שהיו לנו איתם, והיו לנו הרבה תקופות משבר איתם. ואבא היה אומר, קשה לי לראות איזה מנהיג ישראלי, לפחות באותה תקופה, שמסוגל לומר לא לאמריקה. כנראה ברגעים שהיה צריך להגיד לא לאמריקה. ההחלטה לגבי דגל המדינה התקבלה על ידי מועצת העם הזמנית ב-28 באוקטובר 1948, לאחר תהליך ארוך ומורכב. מעמדם המשפטי והמדיני של דגל מדינת ישראל וסמליה, על פי החוק, נקבע בחוק הדגל והסמל שהתקבל ביום 24 במאי 1949. צורתו של דגל המדינה והיחסים בין מעמדיו נקבעו ופורסמו בהצהרה הרשמית של מועצת המדינה הזמנית. הדגל שנבחר לבן ועליו שני רצועות כחולות בשני הצדדים ומגן דוד כחול באמצע. היה לדגל התנועה הציונית. סמל מגן דוד ששולב בדגל נמצא בתרבויות העמים מאז תקופת העת העתיקה. אולם זוהה עם היהדות. בפריטי אומנות ותשמישי קדושה רבים. בחירת צבעי הדגל על ידי אנשי העלייה הראשונה לא הייתה מקרית. שכן מדובר בצבעי הטלית בעלת פתיל התחלת שמוקרה בספר במדבר, ונתנו על ציצית הכנף פתיל תחלת. דגל זה הונף לראשונה בראשון לציון בשנת 1885, בחגיגות 3 השנים להיווסדה. הדגל נוצר במקורו על ידי ישראל בלקינד ממייסדי קבוצת בילו, ביחד עם תושבת נוספת פני מאירוביץ'. הדגל בגלגול נוסף אומץ כדגלה של התנועה הציונית, והונף באירועים רשמיים. חיילי הבריגדה נהגו להניף את הדגל לצד הדגל הבריטי, ואף התעמתו עם מפקדיהם הבריטים על רקע זה. בעת הכרזת העצמאות קושט האולם בדגל גדול שנמתח מעל הקיר מאחורי הנואמים, ושימש כמרכיב עיצובי בולט, שהדגיש את העצמאות שזה עתה הושגה. הדגל כסמל, כצופן תרבותי, היה צריך להכיל מרכיב אחד פשוט, שמשמעותו ברורה, ושהקשרו יהיה מובן לכל מי שיראה אותו, גם אם אינו יהודי. ואכן מועצת המדינה הזמנית לא אישרה את החלטת הממשלה הזמנית, ודחתה את קבלת ההחלטה הסופית עד לקבלת המלצה מוועדת הסמל והדגל. מאחר ומשה שרת שחשב שאי אפשר להכריע בסוגיה הזו ללא התייעצות עם מנהיגי ארגונים ציונים ועם הקהילות היהודיות בעולם. הממשלה הזמנית ומועצת המדינה הזמנית היו צריכות להכריע בין שתי אפשרויות לעיצוב דגל המדינה. מחד, דגל התנועה הציונית, ומאידך, דגל שיבת הכוכבים שהציע בנימין זאב הרצל בספרו מדינת היהודים.
דגלו מרמז על כך שהעם היהודי הוא עם של עמל, והכוכבים מבטאים את שעות העבודה. שתי האפשרויות הציעו פרשנות שונה לתפיסת מדינה היהודית, וליחסה לעבר ולמסורת היהודית. בחירה בדגל ההסתדרות הציונית משמעותה הייתה דגל אחד למדינה וליהדות התפוצות. מצד שני, דגל נפרד היה עלול ליצור הפרדה סמלית בין יהדות זו לבין המדינה היהודית. בדיוני ועדת הדגל, הוחלט כי הדגל חייב להיות מושתת על שלושה עקרונות: מסורת, סמליות ופשטות. תהליך ההחלטה לגבי הדגל לימד הפוך כי המדינה החדשה לא הייתה יכולה ולא רצתה להתנתק מיהדות התפוצות ומן הארגונים הציוניים. ומכאן, גם לא מהעבר ומהמסורת הציונית. גם מנהיגי יהדות העולם לא רצו ליצור הפרדה בין קהילותיהם לבין מדינת ישראל. הם הציעו שינויים קלים בלבד בדגל בהסתדרות הציונית, כלומר הם הכירו בכך שלמדינה צריכים להיות סמלים ייחודיים משל עצמה. מקבלי ההחלטה בארץ קיבלו מהם הכוונה לאופן הבחירה הרצוי, ולגיטימציה לבחור בדגל ההסתדרות הציונית. עד כאן יוצאים לאזרחות, תודה לתמי שם על התרגום לשפת הסימנים, תודה לכם שצפיתם, להתראות.